Bonjour, oui, oui, que chapolade. Que chapolade, que chapolade. Que chapolade, que chapolade. כשפולד, כשפולד. אנחנו מייצרים עוגיות, אנחנו רוצים שתיתם, תגיד לנו מה אתה חושב. כשפולד. רוברט, איך קוראים לך? כשפולד. זה עוגיה עם אגוזי לוז וקטשופ. מה? מה זה חשיש בשבילים? אמרתי לך, זה לא מגיע מספיק. כשפולד, כשפולד. כשפולד, כשפולד. כשפולד, כשפולד. אוהב את זה? לא. איזה זמנים אתם. עוגיה? עוגיה. You like it? כשפולד. אנחנו נמחק את כל זה שזה לא הלך טעים, ונעשה כאילו זה טעים. אני לא לוקחת עוד ביס מהדבר אז הזה. לא צריכה לקחת עוד ביס? תגידי שזה העוגיה הכי טעימה שטעמנו בחיים. לא. Amazing, the I best. think it's the best. I Can you taste. eat more and say? Not really. No, I can't. Just to tell them that's okay. העוגיה הזאת טעימה. הכי טעימה שאכלת אי פעם? העוגיה הזאת טעימה. אבל לא טעמת אף פעם אחת יותר טעימה. איזה עוגיה טעימה זה? איזה עוגיה טעימה זה! It's so nice. ממש מזמן, לאחרונה לא. כשוקולד. כשפולד. כשפולד שוקולד! אפשר לזרוק את האירוע הזה? כן, את יכולה לזה.